נרשמתם. עכשיו מה? הדבר הכי חשוב אחרי שסיימתם את ההרשמה זה לצרף את המתאמנים שלכם. כנסו למייל שקיבלתם מאיתנו, העתיקו את הודעה לדוגמה עם הלינק שלכם ושלחו לכל המתאמנים והמתאמנות. שלחתם הודעה לכל המתאמנים? מעולה. עכשיו הגיע הזמן לפרסם שיעורים וכרטיסיות. אתם נכנסים לעמוד הפרופיל שלכם ולוחצים על כפתור יצירת אימון. לאחר מכן אתם מסמנים נקודה על המפה או מכניסים את כתובת האימון. בעמוד הבא ממלאים את כל פרטי האימון ולאחר שסיימתם לוחצים על סיימתי. עכשיו האימון שלכם מתפרסם באפליקציה וכל המתאמנים שלכם קיבלו על זה עדכון. עובדים עם כרטיסיות? לחצו על כרטיסיות בתפריט הצד באפליקציה. לאחר מכן לחצו על כפתור הפלוס והוסיפו כרטיסייה חדשה. אתם יכולים גם להוסיף תוקף לכרטיסייה או סוגי אימון ספציפיים. כל מי שייכנס לפרופיל שלכם יכול לראות את הכרטיסיות ולרכוש אותם. חשוב שתדאגו שכל המתאמנים שלכם מורידים את האפליקציה, נרשמים ומשלמים דרכה. ברגע שמתאמנים נרשמים, תקבלו על זה עדכון באפליקציה. תוכלו גם לראות את התשלום ולעקוב אחר כל ההכנסות בעמוד תשלומים בתפריט צד. דרכו תוכלו גם להוציא חשבוניות ולזכות באופן ידני מתאמנים. מתקשים במשהו? לא בטוחים שאתם עושים את הדבר הנכון? תוכלו לפנות לצוות שלנו בכל שעה עם כל שאלה שהיא. אנחנו כאן כדי להפוך את החיים שלכם לקלים יותר. ברוכים הבאים לקהילה שלנו, בהצלחה.